אם אתה באמת רוצה יותר מהחיים, רוב הסיכויים שאתה לא באמת הולך להשתלב בשום מקום. רוב האנשים משתלבים כי הם מסתפקים במעט, ואם לא תרד לרמה שלהם, הולך להיות סכסוך. הם לא יאהבו את העובדה שאתה מחויב לחלומות שלך, כי זה מזכיר להם שהם ויתרו על שלהם. אחת הסיבות הגדולות ביותר שרוב האנשים לא ממשיכים את חיי החלומות שלהם, היא הפחד שהם יישארו בחוץ. זה עשוי להיות במודע או לא במודע, אבל רוב האנשים מוותרים. לא בגלל שהם לא מצליחים, לא בגלל שהם לא מסוגלים, אלא בגלל שהם מוקפים בפחד. אנשים שלא רוצים לראות אותך מצליח, כי זה יזכיר להם שהם לא הצליחו. הם עשויים להתחיל לומר שהשתנית מאז שהצלחת. הם לא מבינים שהמטרה שלך תמיד הייתה לשנות, להתפתח, להמציא את עצמך מחדש. אתה תשמע הערות מגוחכות, כמו שהאנשים מצליחים הם חמדנים וגנבים בגלל שיש להם הרבה כסף. או האהוב עליי, בחיים יש יותר מכסף. יש גם יותר בחיים מאשר להיאבק לשלם חשבונות ולשים אוכל על השולחן. כל כך הרבה שליליות כלפי המצליחנים. והחלק העצוב הוא שהם לעולם לא יצליחו עם המנטליות הזאת. אתה שואל 99% מהאנשים המצליחים איך הם השיגו את חיי החלומות שלהם, ואני יכול להבטיח לך שהסיפור יהיה זהה. הם עבדו קשה יותר מהרוב, הם המשיכו ללכת כשהרוב ויתרו, הם סבלו בגלל הכישלון, אבל ידעו שזה לא הסוף. הם עברו גיהנום, אבל תמיד התמקדו במטרה הסופית. למרבה הצער, רוב האנשים מעדיפים להתווכח על המגבלות שלהם מאשר לדעת שאין מגבלות. רוב האנשים יעדיפו לסנוע את המצליחנים. רוב האנשים מעדיפים לקחת בירה ולא ספר, ואז הם מתלוננים שהם במבוי סתום. הם פוטרו מעבודתם, אבל אם הם קיבלו את ההחלטות הנכונות בשלב מוקדם, הם לא יצטרכו לנקות את ההחלטות הרעות שלהם מאוחר יותר. רוב האנשים יעדיפו לחגוג עכשיו ולסבול אחר כך. אולי זו הסיבה שרוב האנשים אינם היכן שהם רוצים להיות. אולי בגלל זה רוב האנשים מתלוננים. אולי בגלל זה רוב האנשים חיים בחרטה. אם אתם רוב האנשים, תתחייבו כבר עכשיו להפוך למיעוט. הגדר את המטרה שלך כבר עכשיו. אל תבזבז עוד רגע מהחיים שלך. תמצא מנטור בספרים או ברשתות, ותלמד ממנו. לך אחריו, הוא יראה לך את הדרך. תפתח מחדש את מחשבותיך. תמציא את עצמך מחדש. תתחייב להיות שונה. תתחייב לעולם לא לוותר על המטרה שלך. חיי החלומות שלך. החזון שלך. העצמי העתידי שלך מתחנן בפניך לעשות את המחויבות הזאת. העצמי העתידי שלך מתחנן בפניך להיות דבק במטרה. צא לדרך.